אני מתכבדת להזמין את הרב שמואל שפירא, רב היישוב, לשאת דברים. בשביעי של פסח האחרון ניגש אליי זאב קרמי, תושב היישוב, אמר לי שאבא שלו, אברהם קרמי, עסק בחינוך שנים רבות, איש עדות שנים רבות, ביקש למסור לי שלפני 81 שנה הוא חגג את חג הפסח בגטו ורשה המתמוטט. חשבתי מה הוא רצה לומר. באופן פשוט הבנתי שכיוון שהיו הרבה ספקות ותהיות איך לעשות, אם לעשות, באיזו שמחה לעשות את חג הפסח, הוא רצה לומר שהוא בתוככי הגטו גם כן חגגו את חג הפסח. אבל חשבתי שיש כאן מסר נוסף. האסון הנורא שעברנו ושחווינו בשמחת תורה בשביעי באוקטובר יוצר איזה קו מקשר בין השואה ובין האירוע הנורא ההוא. זה לא אותו דבר, אי אפשר להשוות. קודם אמרנו, תזכור, תהיה מלא רחמים, ודיברנו על קהילות שנטבחו, שנרצחו, שנשרפו, ואני ראיתי לנגד עיניי את התמונות מעוטף עזה. אז יש הבדל גדול, כי אנחנו התעשתנו, יש לנו צהל וצבא שקם וגירש, אבל הכאב הנורא נשאר. אני חושב שיש עוד איזה קשר הדוק, לא השוואה, אבל איזה קשר מאוד חשוב בין השואה ובין החוויה הזו, בין האסון הזה שחווינו. מחפשים אותנו והורגים אותנו בגלל שאנחנו יהודים. זאת הסיבה היחידה. בספר אני מאמין, הוצאת מוסד הרב קוק, מסופר, עיירה גרודזנסק, שהאדמור שלה, רבי ישראל שפירא, כאשר מנבו לפני הכניסה למשרפות, הם שאלו אותו, רבינו, מה אתה אומר עכשיו? אז הוא ענה ואמר, תראו, כל הדורות ידעו שיש איסורים גדולים לקראת הגאולה, ואנשים לא רצו להיות שם. אבל אנחנו, כשאנחנו הגענו לדור הזה, שעל ידינו יהיו הייסורים, נקבל את זה בשמחה. ואני מבקש מכם, הוא אמר, שתשאירו, תקבלו על עצמכם, תשאירו, אני מאמין, ותגידו שמה ישראל. וכך היה. הם נכנסו בשירת אני מאמין, לאמירת שמה ישראל. ונזכרתי, שבשמחת תורה האחרון, בקיבוץ כיסופים שמעתי עדות של אחד התושבים שם, שהיה סגור בממד יום שלם, ולא פתח את הממד. וכשבאו חיילים, הוא רצה לוודא שהם באמת חיילים, חיילי צה"ל. ואז הוא חשב, הוא אמר להם, שמע ישראל, והם ענו לו, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואז הוא ידע שאל חיילי צה"ל. הקשר הזה, מרבי עקיבא שסורקים את גופו במסרקות של ברזל, דרך כל הצרות של עם ישראל לאורך הדורות, קדושי השואה ואנשים שנטבחו בשמחת תורה, יש קו אחד חורז שמחבר אותם, זה שהם יהודים ושרוצים להשמיד אותנו בתור יהודים. אבל אנחנו צועקים שמע ישראל, עם ישראל חי.